כתוב בפרשת השבוע, פרשת שמיני. פרשת שבוע, פרשת שמיני, מדברת על היום השמיני של בית המקדש. מה זה היום השמיני של בית המקדש? שמשה רבנו בנה את בית המקדש. בשבעה ימים הראשונים, מי שהיה כהן, מי היה? משה רבנו היה כהן. אבל ביום השמיני, אהרון הכהן התחיל לעבוד בבית המקדש. והתאריך של היום הזה, זה היה בראש חודש ניסן. עוד שבוע בדיוק, עוד שבוע ביום שלישי, הבא זה ראש חודש ניסן. והקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו שיקרא לאהרון שהוא יהיה הראשון, הוא יהיה הראשון שבזמן של ראש חודש ניסן יתחילו עבודת בית המקדש על ידי הכהנים. ולכן כתוב שהיום הזה הוא כמו בריאת העולם, כמו יום שנבראו בו שמיים וארץ. כי בלי הקורבנות אין עולם, העולם לא קיים. כתוב אלמלא קורבנות אין עולם, העולם נחרב. אבל היום אין לנו קורבנות, אין בית מקדש. אומרת הגמרא שמדברים בעניין הקורבנות, זה כאילו אתה מקריב קורבן. ככה כתוב. תוצאו פרשה היא, פרשת שמיני היא. פרשת שמיני היא מוצאו, משכן הון כתון דואקונה, ניגט מי צנגי תחום כסא, ניגט מי אקונה, ארון טמפואים, טמפו על קינן בול פתים כסא היא ארליס. ניחד ני אפנה, ניגט ניסגי ניצנגי עצו, כהן, או נגיטין סו כתלה, הכהן מומדוס כהן היא, משה רבנו נהי ארליס. אז משה רבנו צו כהן ahong panpea, Nigit ni hong hina ko na bautu. Nigit ni ay ko hong itay. Aaron nigit ni ahi Moshe Rabbeinu pina sa yai. Tuni ni ko he Rosh Chodesh Nisan ahi. Na nigit ni Rosh Chodesh Nisan to sa na ito. Mas Rosh Chodesh Nisan ni ahi nang na pande hi ati. Ko hen tuni ako na ahi temple na to pa hi. Kung kya kisim ki pande hi tayo. Ahi nang na pande hi ati. Kola Rosh Chodesh Nisan ni khela pa sana. Jadi so Rosh Chodesh Nisan hi kum kung kya ding Rosh sana hi tabang hi ati. Ibola אז יצאו, כצניחו הטמפל, טמפל סומשכנה, תלתו הוזנתו פן היוהן להם, לייסת צום כציידי את הבורט, בואלה, לייסת צום פומפי, עבודת המקדש, מקדש מונה, מונטי מונה, תלתו ענקתו הו, נתו ענבול הו, טמפל נתו ענבול הו, יצאו הוזן, אז לייסת צום דיני יהיה, תוני ניחוה, טמפל נתעלו, תלתו, אז טמפל הנדין לה היה, תלתו ענקתו הו, צום סם תדו לה, איהולים ואיזיל טינג לאו, תלתו כתוב במראה תני סם פיו היא יעצו סונצם פריסי. באמת היום הזה הוא יום חשוב מאוד מאוד בעולם. רק סתם שתדעו שכתוב שביום הזה יבוא המשיח, ככה כתוב בספרים הקדושים. כיוון שזה יום כל כך חשוב שהתחיל עבודת הקורבנות, לכן גם שיבוא הגאולה, הגאולה תהיה בראש חודש ניסן. ככה כתבו בכמה וכמה ספרים. ולמה? כי זה היום שהקדוש ברוך הוא, כביכול העולם הגיע לשלמות. השלמות של העולם זה הקורבנות. כי על ידי הקורבנות אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא. לכן כתוב שלעתיד לבוא, שיבוא המשיח, אז הוא יבוא בראש חודש ניסן. היה תרצו, שראש חודש ניסן היא הפתקת היא הייתה. יום שלישי נה. אצל ראש חודש ניסן היא איצן יאלו פיאמתי על החכמים הון רבתי הון תהיה הלבמתי עליה וסעי היום ראש חודש ניסן וההון די הייתי בולה יצא שניחואה היא טמפלה של טופה הון כפנה הייתי אתם טופה הון כפנה היא אז תלתו אין הטופה היא איפי בולה תלתו אין אינטו בתינתו הגינה אין דיו הייתה אז בתינתו הון כנה תפאו צום וישת צום הדינga נינכן נלה בולין מה הון הייתי אז תניחואה והיא מסעיה הון די פעם לא תניחואה הייתי בעזרת השם, הפתקת והמסעיה הוא מדינה הפללה ומעטה. באמת, עם כל היום הגדול הזה, היה אסון מאוד מאוד גדול ביום הזה. מה האסון? שנדב ואביהו מתו.
נדב ואביהו מתו. למה נדב ואביהו מתו? אז יש כמה וכמה סיבות למה הם מתו. מחלוקת. יש כאלה שאומרים שהם מתו כי הם הקריבו אש זרה. ויש כאלה שאומרים שהם מתו, למה? בגלל שהם נכנסו עם יין לבית המקדש. בגלל זה הם מתו. ויש כאלה שאומרים בגלל שהם לא התחתנו. הם לא התחתנו, בגלל זה הם מתו. אז מה, זה מחלוקת במציאות? איך זה יכול להיות? שמעתי פירוש נפלא, שהכל זה אותו עניין. כשהם הקריבו אש זרה, שהוא לא ציוו אותם, הם חשבו שהם הכי חכמים. הם יודעים הכל. לא צריכים לשאול אף אחד. הגאווה, תדעו לכם, זה הדבר הכי גרוע. וגם למה הם לא התחתנו? למה הם לא התחתנו? כי כל מישהו שהביאו להם, זה לא בשבילי, זה לא בשבילי, היה להם גאווה. הם רוצים משהו מיוחד במינו. ולכן גם זה מאותו סיבה, וגם שטויי יין. אדם שהוא שותה, מה הוא מרגיש? גאווה. הוא יודע הכל, נכון? לכן הם נענשו בעונש כל כך חמור. באמת, צריך ללמוד מזה מוסר השכל. אם הם הצדיקים האלה נענשו בכזה עונש, אז מה אנחנו נגיד? דלצו, ניגד ניפיני טמפל כסימקונה. ניגד ניפיני פהי, נינו פיתה ניחואה, תילסתה עתי דיו המנה. והוא ניחו, קיצת אומתה, גיד אומתה תילסו ניחו יום אהי עתי, בתילסו אי, ההרון צאתני נדבתו אביהו תיני ניחו יום תניצו אהי עתי. החבים מונה היולבה, איבולה תיהון ההי, אז היא תומה פיבטית, אז היא מי תן לא פולנג הקונה, מי אנצוי לוד צדובה היא עתי, אז היא אחד. אז היא אני נעצו, חמסה לוד הון אהי עתי. אז היא תום נעצו, זייני הון לא זנה היא עתי. צ'ו זה נעצו בתנין, אגו, נעצו הקונה מי הון להסו, עקאלי הון פי היא עתי. הגעגלה לחווייתי. תלסו תעתה חצו נגין איבולה הון דיבה נקים ילפיתינה. Hãy thêm vào thiếu số khát số ai chỗ là ai khi khát chơi chỗ này tức là lắm bị giá trộm bị thứ cái gì thế nó khát nên mấy đang Apollo gì ấy khát nên gì này là gì ấy khát nên không gì hết giá trộm bị thì bỏ thế chỗ thì lúc chơi ta khát cái mù khảo này thì ấy luôn bị để cho thằng ấy bỏ na ta khát hết bỏ ta khát hết ama apa thì chú bây giờ em là bulbula cái gì bảo chỗ mấy đi đâu cũng là mấy anh tùy lúc gì đó anh chơi lúc khá gì nào hay là tiêu va ít tiền va thì anh mấy anh chơi lúc bao chú Arab teo anh đông mà sao hình lăng hile Moshe Rabbeinu to anh nó có hiện đông mà sao hình lăng hile khi chẳng cái lúc không lâu đi hay chú cái ava cái đấy cái chấp bao sa nó mi sang cái rồi graph teo sang cái rồi nè lẽ graph teo hiểu thấy cái gì ta chú ít lung gel này mà chú ahung gì chú hiểu hết thì không chú chỉ tên đi chú lung gel này mà ahung to là to avihu yang chú graph teo đông lâu teo chú ahung gì nào chú cái ava cái chấp bao sa nó chỉ có thì bây giờ muốn nói cho thà thì này tại thì à gì anh này chú sẽ bảo chú không cái đấy chú thì khá thông là phải பண்ண gì này lâu rồi nãy hiện thì bố là gì này lâu nhưng mà mấy hôm nay chú cái gì à mà tìm bồi cái gì à nó là cái tụ bồi mà cái gì à fit rồi bồi thì chỉ là chú bây giờ mua sai chỉ chọn cái sắp bố sa nó biết sai hiện thì cái sắp bố sa gì à chú cái thằng này anh này phải bố sa à chú na bây giờ chú đoán gì nãy hiện bố là mình chú ăn đoán tiếng là mấy ông sĩ sang cái team rồi mấy ông sĩ sang cái chính rồi mấy ông sĩ cái hiểu thế thì nó là cái chỉ liên bên nào không cái lại chú ăn đoán nào cũng là cái bố sa nó thùng nào chú bố ăn cái bố sa gì à chú bữa thì nó gọi là nhiều hơn là thà hiện thì chú khám chân đi kiếm liên bên hoa là đã về với người ta bằng hàng vấn thiên phụ chấp bát cha tiền nhị bận thì chú họ sẽ là thì thế à thì à này ấy họ chú ít cái học sẽ theo hết tay כתוב שמי שבוכה על מיתת בני אהרון מובטח לו שלא ימותו בניו בימיו. למה? בגלל שאתה בוכה עליהם. מה קשור אליך אליהם? התשובה לזה היא כתוב בגמרא, כתוב שאדם מבני החבורה שמת תדאג כל החבורה. אם מישהו מת כולם צריכים לדאוג. ולמה כולם צריכים לדאוג? הוא מת, מה אכפת לי? התשובה היא שאם הוא מת, זאת אומרת שאנחנו אשמים בזה.
כל אחד ואחד שנמצא פה הוא אשם בזה. מה הוא אשם? מה אני יכול לעשות? כל בן אדם אומר לעצמו, מה אני יכול לעשות? מה אני אעשה? מה אני יכול להציל את העולם? מה אני יכול לתקן את כל העולם? אני לא יכול לעשות כלום. והתשובה היא שזה לא נכון בכלל. כל בן אדם יכול לעשות הרבה. והאדם אפילו לא יודע כמה הוא יכול לעשות. כל בן אדם רק שיסתכל על עצמו, שלא יתקן אף אחד. אם כל אחד יתקן את עצמו, כולם יהיו מושלמים. אבל אסור לבן אדם להגיד, מה אכפת לי? קרה, מה אכפת לי? לא. אדם שמת, כולם צריכים לדאוג. כי אם הוא מת, זאת אומרת שאני אשם, ואתה אשם, ואתה אשם. כולנו אשמים. מה עשיתי? אני לא עשיתי כלום. אני בן אדם טוב. איך אמרת? מתפלל שחרית, מנחה, ערבית. אני עושה הכל. מה יש? לא. אולי אותו בן אדם שאתה פגשת ברחוב, אולי אם היית אומר לו איזה מילה טובה, אולי היה משתנה. אולי אם היית רואה איזה ילד ברחוב ואומר לו, כל הכבוד לך, איך אתה לומד טוב, אולי הוא היה משתנה. לא יודעים. אדם צריך לדעת שכל מילה ומילה שהוא אומר, יש לזה משמעות גדולה מאוד. ולכן אנחנו, מה שהיה היה. אבל עכשיו מכאן ולהבא, אנחנו צריכים לחשוב מה עושים, איך אנחנו מתקדמים מפה. כל בן אדם, אל תעשה אף כלום. כל בן אדם שיהיה אחראי על עצמו. תאמינו לי, אם כל בן אדם יהיה אחראי על עצמו, כולם יהיו טובים. אבל לא צריכים להיות עכשיו משה רבנו ולתקן את העולם, לא. אם כל בן אדם יתקן את עצמו ויראה לאחרים איך צריך להתנהג, כולם יהיו טובים. וזה המטרה שבאים לבית אבלים. בית אבלים, למה באים לפה? בשביל מה? מה, משעמם לנו בבית? אולי כן, יכול להיות. אבל לא בגלל זה באים לפה. באים לפה בשביל שאנחנו צריכים לדעת איך אנחנו יכולים לתקן את עצמנו. מה אנחנו יכולים לעשות עכשיו יותר טוב. ואף בן אדם לא יכול להגיד, זה לא קשור אליי, אני לא אשם. כולנו אשמים, כולנו. כל אחד צריך להגיד, זה בגללי. כל אחד צריך להגיד, אני אשם. נכון? אתה לא צריך לתקן את העולם, אבל תתקן רק את עצמך. אם כל אחד יתקן את עצמו, הכל יהיה טוב. Điều חכמים רואים, תוכל אין ההילוך הנאומת. כל יום הארון צעתן יצאו חיסות היצאו, תמיד פעצו, אין חוסונga צעתן אבוי לא דין ההיית. תיגע לה הילה. נסבה זה ngay số. À đấy sẽ trong phong bị cho, ấy họ sẽ phát thấy riêng điều na, để cho aku na chứ. Hết thêm vâng, ai đã hết bồi thì chứ. Hết điều thì tiếng là đấy sẽ trong phong bị sẽ phát thấy vâng thì là ấy mà không sẽ phát tiếng đấy hết. Sẽ bảo là mình luôn kia là cho cái bị cái bảo đó thì ham, sẽ bảo hello ai sẽ luôn kiểu luôn làนั่นแหละấy lại chân cái tiếng ham, cái cha thế tôi cái nào cái phát ta Ibiga boldo din hatem himen gigigel no mai chu gigigel hin ti zinam tem himen midang dang khosa da phani mehemyo sin ei le ei dinga ihung ki khosa wa na le kam chang khat na mi khat na ho phana lam pila dunga chapang khat tu yeshiwa kai na muna na til kho pa ya ne het alam pia chi na chu phang khat thil se ta bo dinga chi ha ta bo mai the chu na le a til kho za la chu alam pia an khia mai the ki nai chu ke lo pi chu himen kam chang khat chang nia sei do pai chang ya tha nia chang ya gu ne am te het nga ya ti chu ya chum hi min ei se chung pum pi sem zo sem phat din chu ki zo lo pi chu ya i chang chi wa i le ei ki sem phat ding hin gut ting leo chang chi wa lo hin pa in ne diu he ti ken bo long len cho khu i pi ki bol da wi be da ti di po ti chu ei le pa ki sem do pha na hi le adang ho chu adang ho ai ta ei ya pa chu phat phat na ya ti chu a chu bet a ve di ma hung wa chu ti na na le thì nào lúc xuân đi nào không người bikin đi nào không người hiểu, ở đây không party ball đi nào không ham hi lo piu vậy nè lệ, piu đi nào lệ muốn nào không người hay, mi khát abei tai aman, ima cha sa ball bet hết, point ti là cái anh nè lại, mi đang đi ta hiểu là cái à chúng ta pika ball bet hết đấy ham, pika ngã hết đấy ham, pika bắt hết đấy ham, nè, cho cái bet đi nào chúng ta bet ở bên nào không người hiểu. ואני אספר לכם סיפור, שתראו מה זה כוח של בן אדם, בדבר הכי קטן, בן אדם יכול להציל עולם ומלואו. סיפור.
היה איזה בן אדם אחד, אברך. הוא האברך הזה, מגיע לבית שלו, מסתכל במכתבים, לראות איזה מכתב מגיע לו. והוא מוצא מהמכתב, הוא רואה מכתב, הזמנה לחתונה. טוב, הזמנה לחתונה. הוא פותח את המכתב, החתן כתב לו במכתב, כתב לו, לכבוד האברך היקר, אני מזמין אותך לחתונה שלי, ואתה חייב לבוא ואני לא אתחיל עד שאתה לא בא לחתונה שלי. כותב לו, וזה הזמנה, ושם מכתב, מעטפה, הוא מסתכל, הוא לא מכיר את הבן אדם הזה, לא יודע מי זה. מסתכל, אולי הקלה, לא מכיר, לא מכיר כלום, לא יודע שום דבר. ופתאום הוא אומר לעצמו, איך זה יכול להיות? אולי יש פה טעות בכתובת, אולי מישהו אחר. מסתכל, לא מכיר. רואה, זה השם שלו, איך זה יכול להיות? הוא לא ראה מעולם את הבן אדם הזה, הוא לא יודע מי זה. טוב, אבל מהסקרנות, הוא אמר, אני חייב ללכת לחתונה, לראות מי הזמין אותי שאני לא מכיר אותו. טוב, הגיע יום החתונה, הוא בא לחתונה, וכשהוא מגיע לחתונה, הוא רואה את האנשים, הוא לא מכיר אף אחד. אף אחד מהאולם הוא לא מכיר. אפילו את החברים של החתן, כלום, הוא לא מכיר אף בן אדם. ולא יכול להיות. טוב, הוא שואל מישהו, מי זה החתן? אומרים לו, אתה רואה, זה שמה הוא החתן. בעזרת השם, כן? הוא החתן. והוא מסתכל עליו, הוא לא מכיר את החתן. איך יכול להיות שהוא מזמין אותי ואני לא מכיר אותו? הוא בא לחתן, אומר לו, מזל טוב, אתה החתן? אמר לו, כן, אני החתן. אמר לו, אתה הזמנת אותי? בטח, אני שמח מאוד שבאת, כל הכבוד. אומר לו, מה שמח? אני לא מכיר אותך. מה שמח? איך אתה שמח על מה שאתה לא מכיר? אמר, אני לא מכיר אותך? בטח שאני מכיר אותך. אמר לו, איך אתה מכיר אותי? אמר לו, תדע לך, אתה למדת בישיבה הזאת פעם, נכון? לא נכון, היה שם 200 בחורים בישיבה הזאת. נו, גם אני למדתי שם, אבל אתה יותר קטן ממני ב10 שנים. איך אתה מכיר אותי? לא נכון, אבל אני הגעתי לישיבה שגם אתה היית הכי גדול בישיבה, ואני הייתי הכי קטן בישיבה, ואני באתי לישיבה, 200 בחורים, כולם לומדים, אני פותח את הספר, ואני לא מבין כלום. ילקוט יוסף, לא מבין שום דבר. ומנסה יום אחד, יומיים, ואחרי 3 ימים אמרתי, זהו, אני סוגר, אני הולך לצבא, הולך לחוב, זהו. נמאס לי מהישיבה. וככה החלטתי לעצמי שאוטוטו אני הולך לפנימייה, לוקח את התיק וזהו, מוריד את הכיפה, זהו, נהיה גוי. טוב, ואני ככה עדיין יושב בתוך הישיבה, יושב עדיין, חושב איך לעשות, אולי בצהריים, אולי בערב, חושב מה לעשות. פתאום אתה עובר שמה, לידי, אתה היית מהבחור הכי חשוב בישיבה, אתה עובר לידי, אתה מנקה לי את החליפה, אתה אומר לי, תשמע, יש לך פה לכלוך, ככה, אני רואה שאתה בחור חדש, אולי אתה רוצה משהו, אתה צריך משהו, אני פה, אני אעזור לך, אל תדאג, מה שאתה צריך אתה תגיד לי. ואמרתי לעצמי, חשבתי שאף אחד לא אכפת לו ממני, סוף סוף יש מישהו שחושב עליי. אם ככה אני נשאר בישיבה, ובזכותך אני נשארתי בישיבה, ובזכותך התחתנתי ואני בן תורה ואני נהיה אברך, אז אם אותך אני לא יזמין, את מי אני אזמין? תבינו מה זה כוח של מילה אחת של בן אדם. כל הילדים שלו עד סוף כל הדורות שילמדו תורה וכל המצוות, הכל נזקף למילה אחת של בן אדם. שתבינו מה זה מילה אחת של בן אדם. אתה אומר, מה אני יכול לעשות? מה, אני אתקן את העולם? לא, אתה לא צריך לתקן את העולם. אתה יכול להגיד מילה אחת לבן אדם והצלת את החיים שלו. 这些细胞最黑天嘛，顶面都是黑色的呗，看嘛都清楚。你看看看，阿谁呀？可能一阵子啊，他那样地方黑黑掉的。أبرخ النوم يديت أبرخ النوم يخدني هزمنا موز invitation card أهون دعالي بيموتاي يخبط أبرخ يكار هرب تا من سيدا نلا لون سيد تا إن هونين كخاتونا تيجي خوي دين هي هلا منيدين بان تيجي هين نم نهم تقاسي كبات لو ده أخطان بين أخطان سود بيجا ما عادين نهم تقاسي كبات لو ده
along dong amin na vet le te alam thap khil khaw he di o te vet le monu be ka het kam ta monu yong het kha lo ko te koi ma he phat lo na le le nung lang ka vet kit le amin ama amin chula he kit thau khoi video chu pa pi te long dong ta ichan ge amin ei ko lom lo mai khel lo ki ti bo pam ko ham ke ha to le te khatuna ni long ta aga chi tai aga chia hi le aman ka thun pha na hi vet le da le koi ma het lo ai chu het kha koi ma om to pha na ma hola ai khat hi ado ai so pi khoi hung ti mu ko ham khatan pa te chu chu la ya ding pa ko no mu am ama ko bi zat shem khatan hi bi ta ni nei ta mo ko he ga chi ta chu ga chi a mu ga chi a khatan pa zo ki mu pi ta cha so pi ne het kha am ki chu ka het nang chi chi min kan tha ba nang chu ne he a vek pa ni ka hi ne het khang to nang ka het khang ya hi de ong nang ka ko le koi ka ko de ham ti ha ti hoya ku na ke ne het kha na ngai ka sai ta sai bi ne hi chi yeshiva chu nang na ka hi lo ong he ni ka na ka ye hi yeshiva adinga chu na het ding kha chu nang yeshiva adinga aba khuri mo adinga ata pen pa na hi na le ata pen hola kha na hi skill se zero kha to ra het na sa nei nei sa yeshiva su ma umyo sin nang na za bo le cái chú hông lụt thả tiêu cái này bảo vệ thì khả tan bảo chú na hông lụt thả tiêu cái bảo vệ cái cái hông lụt tiêu tiêu là hi các bạn na hi le khát ni bảo na lai cũng ta xem phọ le thốt trang yêu sự là mình kiếm mà lại phọ le thốt trang yêu sự vô hen na le ấy bạn gu bằng yên cái li le yên ôi ấy mà cha cái hết thầy ta lâu na cháu bằng yên này chú ta vẹt le ki le là gì đi hoàn vẹt chú na le nó đó là bằng yên cái là gì vậy hết thầy ta lâu bị chú biết bao lại chạy na hay ni thum zo mai zeu pai om talo ka khop de tai a khu ma ki gele ta ei e shi vai ke a de hi pon le kha ki sim la ke thai lo boli dang lo pa de he saga se pai ki pan de hi na ki to de hi na le alo le bits pang a ki tum de hi buk bom so ya la pila da va le di mai it is grey gel ta ye ka ki gel pet lai ta hin gol hang khat hong ne ba khur yeshiva adinga aza pen hola wa khat nei chama ahong en ei mun hi le ko ka song khol chu ka song khol hi pitiang ta ani an khana ma ne ti boy chu chu song khol chu ne chu ei be thing pe ka te nanga tha na ma yeshiva ka mu kha pon ong tha ni he nge he o ong tha hi a nong tha na pha pe sa ei su ma a chu ahong tha na hi in ahong tha na hi na boy de chu na long kham hi to na ngai cha dom le ki comment sai ta pham na ne anum umam le kha sim na boy na umam na ke ko na o long kham hi be ta ike isil khom khom the hi ke ko na boy na sim sai ding tian psh ge la hi ale mun ye kha lo mun na hung chop lu na le hi ti ngai lu ta in bol chu enong ke choi se hong na enong sat nai lo cha ke he chu chan gyan no ma mi kha ngai lu ta in bol chu na le ki pa ai chu hong thong tha lâu yêu lâu điều em tên, ya chú kia số cái cái pa yang ngay chú, hi chizala chú có đến hi thì shiva, có đến này hi chizala có đến đó tu ni khoa baru khashem, ben tora hết nên cái tan, zikr này tan, avek cái tan ya đi, abon na coi zala hay, nang zala hi, chỉ ni khoa này tir khâu zala chú hi, ya chú chizala chú ama yong ben tora hay ta, tora gì ta, ngã cha tiang tora gì không biết ton so na khang to zelte in sung ni diu ta I bola kam chang ni dala veleo he kam chang pha khat ni khat I ga til kho chu I chan ga til pha bol lo thayam cha ko na sang ke chi lo צריך לקבל על עצמנו, כל אדם יקבל על עצמו מה הוא עושה עכשיו לעילוי נשמת הנפטרת, מה הוא עושה, איזה דבר הוא עושה לזכותה, כמה אנשים הוא מעודד. אתה רואה בן אדם עצוב, יש לו בעיות, יש לו צרות, אשתו רבה איתו, הילדים שלו, משפחה שלו, תגיד לו מילה טובה, מה יש? אתה לא יודע מה אתה יכול לעשות, אתה לא יודע איזה דברים אפשר לעשות. יש, מה שאמרתי לכם זה רק סיפור אחד. אני מכיר עוד הרבה סיפורים שאנשים ניצלו, מהחיים שלהם ניצלו בשביל מילה. כמה זה חשוב לעודד את הילדים, לעודד את האנשים. אתה רואה בן אדם בצרה, אפילו אל תעשה כלום. אמרתי פעם למישהו, אתם יודעים למה אנשים רבות עם הבעלים? למה? מישהו יודע למה? למה אישה רבה עם הבעל שלה?
ทุกขัดใส่ดีแล้วเห็นเฮียจุตัวอาจจะสิใส่ตัวสิมขัดบ่เฮียแต่บางทุกสิมตามตาก็เฮียมีมินกำจังพาเขาเสียจาละอินซุงอิจัดอิสิมตัวตามอินซุงอิจัดกี่หอยตัวเฮตามอาจจะมีมินตุนินขวาอาเปนูอาดิงอ่ะอีพิกาบอลเทียมที่ว่าฮีเดียงไงอาลุยนิชฟานาเดียพิกาบอลเทียมมีอารมณ์คำอักปาโลขัดอิติกิสุปาเทียดิฮัมอันนั้นสำคัญอิติกิสุขัดเทียดิฮัมพิฮามิลุงเกล้าอินเองนั่นแหละยาจูอามาหน้าดอกสามเนี่ยพี่บอลเทียมที่ว่าอีเวจิวงไงทุกขัดอีตองที่เวอีบิดิงานุไม่หัวเฮอาจิเตหัวตัวกินอาจิหัวไม่เห็นวันที่สิอีบิดิงานุไม่หัวอาจิเตหัวตัวกินอาจิหัวไม่เห็นวัน לפני שיענה על התשובה, אני אספר לכם סיפור. אין צריך לסיים מסעמובה, תושים חד חד. שרק תבינו כמה זה חשוב. הייתי פעם במרכז, ליד בנק פועלים. הלכתי להוציא מהבנקת כסף. ופתאום פוגש אותי בן אדם, אני לא מכיר אותו. מישהו מרוקאי, מסדרות. גר בנרעם, ליד שמה. ליד הרכבת. ואני לא מכיר אותו, אבל הוא ראה אותי, הרב וזה, התחיל לדבר איתי. היה לי כבוד הרב, ממש בכה לי. השכנים שלי עושים לי בעיות, התלוננו עליי במשטרה, שמו אותי בכלא. שעה שלמה הוא מספר לי את הצרות שלו. את האמת אני אגיד לכם, לא עזרתי לו כלום, כלום. רק הקשבתי לו. שעה, הוא אומר לי. פתאום אחרי שעה, הוא שמח. מה, פתרתי לו איזה בעיה, הבאתי לו כסף? לא, הקשבתי לו. תקשיב לשני, תקשיב מה הוא רוצה, אל תעזור לו, אל תביא לו כסף. תקשיב, תבין מה הבעיה שלו. זה שורש כל הבעיות של שלום בית. אני אומר לכם, טיפלתי בהרבה שלום, לצערי הרב, בהרבה שלום בית. אבל דבר אחד אני למדתי מכל המריבות בין בעל ואישה. מה למדתי? שהאישה, בהתחלה מה היא אומרת? הוא לא עוזר לי, הוא לא שומר על הילדים, הוא לא זה, הוא לא אכפת לו ממני, הוא לא זה. בסוף, אחרי כל הדיבורים, מה השורה התחתונה בסוף? הוא לא מקשיב לי, הוא לא מתייחס אליי. הבנתם? זה שורש כל המריבות. היא לא צריכה, לא שתשמור לה את הילדים, לא צריכה שתשטוף כלים, לא צריכה שתבשל אוכל. היא רוצה שתקשיב לה. אבל אמר לי מישהו, אבל אין לי כוח לשמוע את כל השטויות שלה. זה לא מעניין אותי. אמרתי לו, תקשיב, אתה חצי שעה תסבול ותקשיב לשטויות שלה, אבל 24 שעות אחר כך יהיה לך שקט. מה עדיף? או להריב איתה חצי שעה ואחר כך תסבול 24 שעות. תבינו, אדם רוצה שיקשיבו לו. אל תעשה כלום. רק תקשיב לשני, תבין, תגיד לו, אני מספרת לך, ראית בעבודה מה עשו לי? אתה יכול לפתור לה את הבעיה? אתה לא יכול לפתור לה. ראית השכנה מה אמרה לי, וזאתי ככה עשתה לי, וזאתי עשתה לי. אז מה הבעל החכמה אומר? מה זה מעניין אותי מהשטויות שלך? מה זה מעניין? אחר כך היא תמציא לך את כל התירוצים בעולם, למה אתה לא בסדר? אבל אם תגיד לה, וואי, כן, אל תעשה כלום, רק תקשיב. אפילו תעשה תענית דיבור. חצי שעה, תקשיב. תבזבז מהחיים שלך חצי שעה, אבל אחר כך 24 שעות תהיה לך שקט. תבינו כמה זה חשוב להתייחס לשני, להבין את השני, לעודד אותו. אפילו שבא לך להרביץ לו מכות באותו רגע, עם השטויות שלו. אבל יהודי, יש לו נשמה קדושה, חלק אלוקא ממעל. נסה להבין את הבעיות שלו. מסכן, הוא עוד לא, הקדוש ברוך הוא לא הביא לו שכל כמוך. מה לעשות? הוא עוד לא הבין את מה שאתה הבנת, אבל זה מה שהוא. תקבל כל בן אדם כמות שהוא. זה הצלה גדולה, גם של הילדים, גם של המבוגרים וגם של שלום בית, וגם בין השכנים. בא איזה שכן, מספר לך את הצרות שלו. מה אכפת לך ממנו? אם אתה תריב איתו, אחר כך איתך, האוטו שלך חוסם אותי, הזה שלך עושה לי, אתה נסע. אבל אם אתה תקשיב לו, אחר כך מה שתעשה, הוא יגיד, זה בן אדם טוב, אי אפשר לריב איתו. אז חסכת לך הרבה צרות. יהד יוצא, הצי, טוב, כתורים, תושם חד געשה תירד. חווי בין הפועלים עליי, קרצין הילה, נראה מה קונה. אני רוצה היום רכבת קומה חומר. זכרוני רוצה קונה חומי חד, מרוקה היא אתיס. המתים את ההומת. איכי מופין, הלם דם.
kahit kami ay po yan. Ang kahulim pan chu atang ta po iti pong kalkhat jen chu abay na ay kainhing teto kinaw rin zelin ay khumubin ay changya si ay su kan thei tam na asay ay chu aka to asay to ko chu chana chu boy yemi he chom khat jen pong kalkhat jo ba im ta ka say do ya chu kang ai pi e chu ta ka say po ai na chom khat jo bin ka ki pa asay le ya ti chu ki pa da na cho je za om ki ta po ya cái gì bị cái lò, thịt bôi là ba cái số là bị rồi, nhiều bị à, số tiền này bỏ ra cho mà không kịp bãi anh thấy, đang này bị căng này bị gì vậy? Bữa thiên, anh thấy sao vàng xét tai thì điều ham, vàng phật tai thì điều ham, in sung bôi này, izat nam khát chân cần bỏ, tắm tai cần vẹt bị hiện tại, cần thịt bôi cần bỏ là hiện, in sung izat nam khát hiện, cái chỗ là đi ngay số lần bay na, bôi này liên pen tai đang này bôi, nó mấy chân bị sao đây, giờ bang hoa này đoàn hồ lâu bule me na hon lo khutina ben na he nei he ho lo ta tam da sai de he ti ana ame ko ri pi hai anu me nu tu sai na ngai lo ji ngai ti cho thu na nun ti nei lo na ngai pi lo he ti cho kana to na chi kan to ama to kina ka in hing nu to ta kina ta tam da sai hai cho he te ma an tam da sai pa chu adang hi lo sai do ang ding mu na ho la lo chu su na ngin na ngai pi teng le alung boy na yo si mang ding pung ka som ni le sakit kita tip đi hay cái bộ, áp về na chú, na kia ngay thôi, cái tay chân nuôi hồ lim này, phải mà cái nào bộ chú cái ngày gặp phát là tìm mấy tay chú, mà tua na phát liều pas na liều xả lo wa hi le, mình gió tiền là bung cá xóm như là na gắn thầy rồi đi hay, bung mà khai na liều pas là chú, hay ta cái liều này thì ta nên đi bùi riêng là khó bôi, thì gì nu tao không kêu đông hi tiền le, hem khẩn hết thêm vâng, nhưng mà ta nó sẽ ngay lúc bị chú, hi tin không mà cô na sẽ chú bung cá kia problem nhiều sẽ ăn sẽ trái cả chú. Na ngai sẽ aku na chu na ngai pi sẽ aku na chu iti hai pung ka som ni li sung se sakit de tip chat ning de dai de he zo nu pai ka tam zo ki na pai atam zo ne bola hai angai pi non lo he ti phat nei lo na la ji nu a ya chu na ngai pi za la chu in thil dang na bo ngai to la amal bon ki bo to kho ta lo hai chu na ngai la pi phat phana le mi o kyo se lo in sung a yo na le cha te ko ma yongจะปังหัว用coi nàyจะปังหัวจะใส่用coiไอ้ไงปีที่เลยที่หัวละเลยจู่อันนู้นแหละป้าไงปีเราเต้งแล้วไงปีดิ้งดังพลังอาจจะหัวจีเลยเต้งเราจุดเด่นจะจีเที่ยงวันไงปีเราดิ้งเต้งไงปีเต้งแล้วอันนั้นปีเสียแต่จะปังหัว用ไงปีไงที่จู่แต่สกิลเสียจู่เราภาษาเราบ่ได้มีเอาสิบ่ยังไม่เอาสิไงปีพลังที่อะไรจากคนอาจจะบ่ยังเอาสิประตูเลยอินเฮงตัวนักกินตายรับไปจริงนั่นแหละอินเฮงตัวนักกินตายini yang nucun wai khutina bolo ci balagan natso adu adan ti ai ngai pi phat panin nakina pya le kho che di wai ci ba nga ngai pi te ne ci dai o ci pa pi kina abi thai he thip chu ji ni ngai pi phat chu me ni phai bo he ti an da ha di to le ci sakit trong hat che abi long kin na me ta yong le sakit na mu di hai ci he ti nakina abi pat le aban hum to pe di ai ci na thip ma ya le sao leo si ba leo si ki solve he אותו דבר לילדים, כמה צריך חשוב להקשיב לילד. אם הילד מתחיל לדבר, ישר משתיקים אותו, שתוק, אין לנו כוח בשבילך. למה? תן לילד זמן, תלמד עם הבן שלך, תקשיב לו, אבא, עשו לי ככה, הרביצו לי, תקשיב לו, מה יש? אחר כך כשהוא יהיה גדול, הוא יקשיב לך גם. אבל אם עכשיו אתה לא מקשיב לו, כשהוא יהיה גדול איתך ביי ביי, הוא לא יתייחס אליך. אבל ברגע שאדם מקדיש לילדים שלו, אז הוא עושה לעצמו טובה גדולה מאוד מאוד. לכן זה חשוב מאוד מאוד להגיד, לא צריך כל היום, 5 דקות ביום. תקשיב לבן שלך, תשאל אותו, מה קרה לך בבית ספר? מה קרה לך בגן? מה עשו לך? אולי הרביצו לך? מה המורה הענישה אותך בכיתה? מה עשו לך? תשאל אותו. אין לי כוח בשבילו, אין לך כוח, אחר כך הוא ימרמר לך את החיים, אחר כך תגיד לי אין לי כוח. אבל אם אתה תקדיש לו 5 דקות, אז אחר כך כל החיים אתה תהיה מלך. הוא יתייחס אליך, הוא יכבד אותך. אבל אם אתה מראש פוסל אותו, אז אתה מפסיד מזה. לכן כמה זה חשוב להגיד לילד מילה טובה, כל הכבוד, איך למדת טוב היום, איך אתה ילד טוב, שיהיה לך ילדים בעזרת השם. איך אתה ילד טוב, איך זה, לתת מילה טובה לילד. נכון, צריך לצעוק עליו,
לא אמרתי שלא, אבל גם צריך לתת לו מילה טובה, לא כל היום רק לצעוק. גם להגיד לו כל הכבוד, כן מה. אם תהיה לה דינגה, פעם הוא כי מוקדים לה דינגה. לא חפן לפויזון סופיים תהיה לה. פעם חלום פעולה, צפang כתיב. איזה צונga פויזון דין פן. צואז נה צפang תם תעשה. אז רח פן פייס, צפang הוא דינגה, צפang הוא זין זו. ngay pi ngay ti so le fa khot di khana minute nga be tu anai na gel so bang pa man ei vo skula pa ti ko bol le se bol the lo pi so skula su na aga vo pa ta pang pa na ga vo okit di ho aga bol the lo pi so ai ba na ngai pi za la so kalung kham na ho se di mon kan e ti he minute nga ta su lam kya tu se na ngai ti nai lo pi so minute nga minute so mi khana na le na to pi a sei lo wa yong le boy tun ni school ti nom nam hoi lai na pham pipina bolu vam nale it's ho skula molna ne kham na it's ho na do za la ku na minute som tu an na su banga ku na chu nei khulung ke ya nan za to pe ding kalung kham ting le ka hun na dim mun o me kalung na ting le ka hun na ding mun o me he them vam polanga go azoi ta in hung la ina go va sui thei lo ai polanga gen thei no yo si a ku na chapang de chun po ina tam ta to ga nale it's ho yo si a ku na hung zang lu na chu in sung he chu aba in sung ang go hung ba ting le ti de hai ba yong ji da la mun dang go vat lo no mun na kyo ko ji mun ai ta aba in sung hoi ta go hung bit ting le in sung a anu le pa ko ma apo along khan no lung nat na ho ya na tu pa na yong le an sai ting le chi nu min nu pa chu ai ko kya le nga tu de ai ba nga chapang kha chong pa da thik ta chapang pinong ki bo thik ta chapang thik ta pho lo de ti nai lo pho di chu hil di chu na le apo I mo ten de na je pyong je di chu ai ba nga ngay yung ngay pi ngay chu kam chang pha yung ho kit ngay chu ngay kit ngay chu tu se na le ti pa nang ngay lo aku na chu chapang ki thik ta nan ti aku na chu ti de ba nong chang cha di pa chu ta he pa nu he pa nu tu se e ngay pi nong lo dai ko hom ke ya e chi ti chapang aku na chu an cha kha nam ne to pe di ta he tim wa I bola nan an eu la chom khat ti minute so pa na ngay nong lo na chu chung ong khan to pe chan ge ya nay kwan su kan thei to pe di ta ואני אגיד לכם משהו. אדם שצריך לבוא לפה, צריך לחשוב מה אני צריך לעשות. מה אני עכשיו צריך לעשות. אז כתוב בגמרא, אין אדם שמח אלא בתורתו של בנו. במה אדם שמח? בתורה של הבן שלו. אם הוא דוקטור, אם הוא פרופסור, אם הוא עורך דין, הוא לא שמח. אבל בתורה הוא שמח. למה? כי היה איזה בן אדם אחד, הגיע לשמיים, וכתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, נכון? לכולם יש חלק. טוב, אמרו לו, אתה יש לך חלק לעולם הבא, ברוך השם, מגיע לך גן עדן, מגיע לך. גן עדן. טוב? אמר להם, איפה המקום שלי בגן עדן? פתאום מראים לו איזה קרוון כזה קטן, בגודל מטר על מטר, בגובה 0.5 מטר, מסכן, הוא צריך לכופף את הראש. אמר להם, מה? אין מזגן, חם, הוא תפס לו הצוואר. הוא אומר להם, למה? אמרו לו, תשמע, אתה, כשהיית למטה, אתה יצרת את הבית הזה, זה מה שאתה בנית. אם היית בונה וילה, אז היה לך וילה, אבל בנית קרוון, זה מה שיש, זה מה יש. מסכן נכנס לשם, כואב לו הצוואר, וחם, קרוון, עם השמש, עם הזה, ופתאום באים מלאכים, מרימים לו את הגג עוד 0.5 מטר. הוא אומר להם, מה קרה? אמרתם שזה מה שמגיע לי, מה קרה? אמרו לו, תשמע, יש כביש עוקף. עכשיו למטה בארץ, הבן שלך עשה מצווה, למטה בארץ. וכתוב 3 שותפים באדם, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא, נכון? אז זאת אומרת, שכל מצווה שהבן עושה, 33% שייך לאבא, נכון? אמרו עכשיו הבן שלך קיים מצווה, הבאנו את זה להנהלת חשבונות, יצא שהמצווה הזאת שווה 0.5 מטר גובה. העלו לו את הגג. אחרי כמה ימים, פתאום רחיבים לו את הקרוון עוד. הוא אומר, מה קרה? לא, הבן שלכם עכשיו עשה עוד מצווה למטה. אחרי כמה ימים שמו לו מזגן. וככה על זה הדרך. לכן אדם יודע שמה שיציל אותו למעלה זה רק התורה של הבן שלו. ולכן אם אדם רוצה לעשות משהו לעילוי נשמת הנפטר,
זה הדבר היחיד, שאדם יקבל על עצמו איזה דבר, ותדעו לכם, כתוב שאדם, לא רק הבן, גם אנשים אחרים, כל בן אדם שעושה איזה מצווה לעילוי נשמת האישה שנפטרה, אותה אישה בשמיים היא מכירה לו טובה. אם יש לו בעיות בשמיים, היא הולכת לקדוש ברוך הוא, אומרת לו, הוא עזר לי, עכשיו תעזור לו. מידה כנגד מידה. לכן זה חשוב מאוד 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 הדבר הזה. had điều cho thu khát xây đi là hiếm khát nhìn chỉ tu là tu lại muốn lại không tàu vai thì ai lẽ à câu ở bên ngoài thì ai biết bỏ chuyện nào suy nghĩ là chịu ngay hết thêm là tiếng và tu xem khát xây đi này như khát nhìn tí tới như khát nhìn để sắc rồi thì tí tới hồi cái khóm khai cái khóm này biết mình giảm mà thật có Israel יש להם חלק בעולם בתיק הזה thì đâu nung ai biết đấy cũng làm luôn ta chung biết đến ai biết sẽ đấy cả mình muốn nó sẽ trái sao ta chứ là có Israel есть там хелик là orang apa cái nhiều hay ham cái adin cái chân võ ở cái tiền nên là Israel sẽ không dùng cái này chân võ này đi hay ham cái chân chứ là hỏi đó ta đang cái sao đang chân võ chứ cái ấy là cái xem sao mà không nhìn chính là cái nó chỉ ta không bùi tao chứ không bùi ba cái sao mà hiện là ông muốn chụp đấy mình ta khátนั่นแหละการวันเฮียมิตรขัดอันนี้ยังได้แล้วจุมิตรกี่อันเนี่ยมันสกัดส่วนนี้ทุ่มลุดเฮียไล่ให้ทุ่มลุดดิ่งเฮ้ยจุล่าเฮ้ยจุล่านั่นมันชอบบอลลูนจัดจ่อเฮียลุดซะกี่ทุ่มลุดกองงงนั่นแหละน่าต้องสลายกี่ทุ่มลุดไหนตาติสันคิวมดิตาเดียวจะบังคับนี่ด้านเอาดีก็เกี่ยติสันคิวมดิตามใจให้เกี่ยเลยขับตะขัดจ่อติดเลยอาจารย์จ่อวุ้งต่างของตัวไอ้ตาจ่ออาจารย์ป้าจ่อไอ้ที่สกองจุดตรงตัวนั้นกรอกตีอย่างนั้นห้องน้ำห้องทำตัวนี้อันนมตัดเฟ้อีพิทูไตหมดอ่ะตัวเลยพิจิตรที่ห้องเด็กที่สุดก็ใส่ปีที่ทำปีใส่ไว้เลยเห็นขัดจับปังขัดห้องกิสิมีงามีทุ่มปังเนี่ยก็มีทุ่มขัดที่ทุ่มปังเนี่ยก็ให้มีเห็นอันนู้นอัปปะตัวประเทศนี้ไอ้จ้ะประเทศของปังไอ้จ้ะยาจ้ะเนี่ยสักปันไม่หลังไอ้สักขนาดบอลเฮียที่ที่มิตรสวาปาจูทุกไม้หกกิโล33.5% จุนังนัดจันดีก็คุณตระก็ขดว่าฮิเลยมิตรเกี่ยจอลิงเงี้ยจนชินตันเลยเฮียถ้าคิดว่าพิธีไหนห้องเรียนเบกิตตาจำขัดว่าห้องกันจำขัดว่ามัสกานห้องกิตโตจำขัดว่านั่นน้องเจ๊ไอ้ตาที่ตาหน้าไอ้อันนี้นะจับปานมิตรอันบอลที่เจ๊จุงหลังฝนติงเลยอันนี้ยาอมในหลายคนอาจารย์ที่หอยมิตรว่าบอกนะอันที่ตัวเราอันเจลดีที่ไอ้รักเต็มที่สุดไปพิชัดป้าจุงหลังอันนกสายดันจ้ะเลี้ยงเอาตุนดีไว้จ้ะเฮ้ยทิ้งว่าแล้วลูกเอาคู่ปีดีไว้จ้ะเฮ้ยจ้ะอาจารย์เราห้องอาพี่เสียมีเห็นกี่ที่จุดที่ได้เสร็จจุงอาจารย์ป้าตัวเราจิลซาลาที่ปานาสังเป็นน้ำมูดิ้งที่อีโบลาตัวเราจิลเข้มแต่ฉันนะขณะดร.ชิมปายองông lịch tiền biểu gì apa ada ini saat ini kita itu lagi pak tahu di cula, nah le, kalau tilda engineer itu pak itu tahu cula, ibu lah tuh hasil pak, so ati so ting le, jadi sesuatu tuh hasil pak salah tuh hasil pak jangan asyik sana, itu kele di sana itu, lalu kok hidup man sudah deh, lalu kok angku pikir dia, lena tuh yang dia itu apa tuh, cepat tuh hasil nih kita itu, lagi panas sampai nunggu dia, head itu做ขัดนะฮีอันนี้นะจะไม่ทีขนาดนี้อ่ะวันที่พายหินบ่อติ้งเลยอามาเราเอาดอกสามเนี่ยหินบ่อติ้งเราเฮ็ดอยู่จุงหลังอีเทียมขนาดจุงบ่อยนักขัดคงดีผมตาส่วนนะจุงหับตะกิดติ้งแล้วนะปุ่งกาลิจะติ้งแล้วกาลีนะปอดตัวหน้าหงสิเดียอัตันเต่าจุงหลังอัตันเต่าจะเป็นยังไงนั่งเงินตัวนี้หัวจีขัดในหักเอาดอกอามาหักเอาดอกสามเนี่ยนะบ่อซาลาจูหงไทยดีกว่าหงไทยนี่ประเทศให้ไทยบอลเตะกาลีปาสุเสดาปีอีโบลาไอ้ที่จู่อามันตัวนี้หัวชิวราหัวชิวราแกก็ที่นี่หัวชิวราหัวไหนแบบนี้เราเอาจากสารนี่ละมิตรสาหินบอลเปียดมิตรสาหินบอลปีนั้นลงเซตเป็นบอลแต่ละช่วงที่เซตจะเอาคนน่าหุ่ยหล่อดีเหี้ยที่น่าหุ่ยตัวไอ้อามันนู้นจ้าเฮียจู่ไอ้เทศนามิตรน่าหุ่นติงแล้วไปนู้นถ้าเอาจากสารเนี่ยปีก็บอลเทได้ทำนั่นแหละเพียงขัดไปจู่ไอ้กีฬาหุ่นไหนจะมิตรสาขัดไปมาเลยนี่ใช่ไหมนะจะคงไปหมด אני אספר לכם סיפור שתראו מה זה כוח שכמה יש אנשים צדיקים בעולם ותראה איזה זכויות יש להם. היה איזה בן אדם אחד, אברך, בקושי יש לו מה לאכול, בקושי חי. אבל המשפחה של אשתו כולם היו טייקונים, זה BMW,
זה מרצדס, זה עשירים. והוא מסכן בקושי גלגל של אופניים יש לו. אבל מה לעשות, הוא אברך. אבל מה הבעיה? בחג כולם נפגשים, בפסח, בסוכות, ואז הנשים מדברות, נכון? ואז האישה, כל הנשים אומרת לאשתו של האברך, תראה, בעלי קנה לי טבעת יהלום. טבעת יהלום עולה הרבה כסף. והיא אפילו טבעת מברזל אין לה כסף לקנות. וכולם ככה מראים לה והיא יוצא לה העיניים ככה. ואחרי החג היא אומרת לבעלה, מה זה? רק לכולם יש ולי אין, ומשגעת אותו. אומר, אני אברך, מאיפה אני אקנה לך טבעת יהלום? זה עולה המון כסף, אין לי כסף. טוב, כל פעם הייתה רבה איתו. חג אחד אמרה לו, תשמע, אני לא יכולה יותר, מה זה לכולם יש טבעת יהלום ולי אין שום דבר. בכבוד, בכבוד. ושימו לב, שב, בכבוד, יש פה כיסא. ולא פחות ולא יותר, הבן אדם, שימו לב, לא יודע מה לעשות. מה הוא יגיד לאשתו, ריבונו של העולם? מאיפה יקנה לה טבעת יהלום? יום אחד היא שיגעה אותו הרבה זמן, אמר, טוב, נעשה השתדלות. הוא בא לחנות של היהלומים, אומר, אני רוצה לקנות טבעת יהלום. הוא צוחק עליו, הוא אומר, אתה יודע כמה זה עולה? 50,000 שקל עולה טבעת יהלום. הוא מסכן, אין לו 100 שקל לקנות לחם וחלב. איפה זה? והוא, ריבונו של העולם, מה אני אעשה? אשתי רבה איתי, יש לו בית, מה נעשה? אז הוא אמר למוכר של החנות, תשמע, אשתי שגעת אותי, רוצה טבעת יהלום. מה אני עושה? מאיפה? הוא אומר לו, תשמע, יש לי רעיון בשבילך. יש יהלום מזכוכית, עולה 5 שקל. אבל מי שהוא לא מבין בזה, הוא יהיה בטוח שזה יהלום. תגיד לה זה יהלום, היא תהיה מבסוטית, מה אכפת לה מה היא מבינה ביהלום? היא לא מבינה. אמר, זה רעיון טוב, קנה לה טבעת יהלום ב5 שקל, אמר לה, הנה, טבעת יהלום, בשבילך היא מבסוטה, מראה לכולם, בעלי, מתוכה זה שווה 50,000 שקל. לא שווה כמו, אבל היא לא יודעת, היא לא מבינה. וגם כל המשפחה שלי, שלהם גם לא מבינים. חושבים זה יהלום, אף אחד לא יודע אם זה רגיל או מזויף, לא רואים, זה אותו דבר. וככה היה ביניהם שלום בית, ברוך הוא ברוך שמו. זה התחלה. שמחת צייתי, רד. אברך נאומד. מה צו, אגנטי דנדן, צו נענה, חרום זירה איתו. אלה, עזינות אין כותב אחי, ahau thay kit dan chu gari yong aman tam che la mi noi manom lo na ahoi che ki to lo azite ho chu kut mi kut hong hi ting la ho ki su khom ji chu pesa su kot hong ki su kon khom ting la wa nan me ho chu khut zem hoi pen khi hoi pen van yong man tam pen an ki van ji vai chu steng la chu na khat nu avrek pa ji nu ami chom do ji chom do di ji thang se ji ai chu ai là hình cút cái chạy tiếng là hình là gì bao gồm cái phim gì cái in cút theo là bao nó này số cái cút gem thì à ta cái chỗ rồi rồi thì tay mình cho cái đó thì à ta cái chỗ rồi ít đi ham đấy cho bị cái phim này chứ ai ta cút không làm gì chỉ cái tiếng leo thằng sẽ cái gì cút cái chạy tiếng cái này cái gì hết thì ta ban kia rồi cái gari cái sai cái là càng khát giống thế cái xem dâu lâu nắng thì chú cái ý cái lo đấy ham thì chạy là thọ lên vào ta pin pha này phải không tao tao cái chuyện tin mà thêm lắm tiền xin thì ra được cái gì à hiểu lẽ dukaan cái gì ta cho dukaan cái gì à he ado ta cho khut gem dai mona cái xem cái đấy này vậy sao thấy không khut gem dai mona cái xem sao mà làm thế nào sao mà nó từ mình hôm pen sẽ kêu sang sớm mà cái gì nó vậy nôm tạo bị không wow skill sang so mi chung thagao ni ve kal to hung nung lut kit yong la ka dai mai lo mai the hi ati ama ka jinu ki pin ni ka lo di to upai khat ka nei hi upai khat chu pam tia le glass a ki sim khat o na tenga man do hi so pin diamond to kilo diamond to glass at ki mo ne het khan hi so pi ta khamya shek kel bo hi ki lai an to pi ba an to pi a in hung rung azinu a pi a azinu na ki pa ba le ngai tas ka si pan diamond khut je man to pi na le sang so ma man cút hung ta cút hung in có teo xe vậy sai in có teo hung chung
โลนี่ก็จ้าโลน่ะแล้วกลาสต่อได้ในแคนโลว้าได้จัดปีสุดแก่ยังไงใช่ก็น่ะจนตั้มเส้นสลอมไปในเต็นเอาคิดทำใจ אבל אתם יודעים, אסור לשקר. השקר הזה עולה ביוקר, למה? כי בהתחלה הוא היה מבסוט, אבל אחרי 20 שנה, הבנים, הוא היה ילדים קטנים, הבן שלו גדל, צריך להתחתן, להתחתן עולה הרבה כסף, נכון? אז היא אמרה, האישה, כבר נמאס לה מהטבעת יהלום אחרי 20 שנה, אמרה, אני בשביל הבן שלי מוכר את הטבעת יהלום לממן את החתונה. הוא אומר, אוי ואבוי, מה יהיה? אומר לה, חס ושלום, מה פתאום? אני קניתי לך את זה מתנה, אני לא מסכים בשום אופן. אומרת לו, שום מתנה, זה שלי, אני בשביל הבן שלי מוכרת את הטבעת יהלום לכסות את החתונה. הוא מסכן, לא יודע מה לעשות, מה הוא יגיד לה, אוי ואבוי. והיא הולכת לחנות, והוא קורא תהילים, מה יהיה? קורא תהילים. הוא לא יודע מה לעשות, לא יודע. והיא הולכת לחנות, מגיעה למוכר, אומרת לו, תשמע, יש לי טבעת יהלום, אני רוצה למכור אותה. והוא מסתכל, הוא עובד בזה, הוא ישר רואה שזה זכוכית, זה גלס. והוא מסתכל, אבל הוא הבין שיש פה משהו. הוא היה חכם, הוא היה צדיק המוכר הזה. הוא אומר לה, תגיד לי, מי הביא לך את הטבעת יהלום? מה זה, בעלי קנה לי את זה לפני 20 שנה. אני רוצה לממן את החתונה של הבן שלי, אני רוצה למכור את הטבעת יהלום, טוב, הוא מסתכל. והוא היה חכם, הוא יודע שאם הוא יגיד לה שזה זכוכית, היא עכשיו הולכת לריב עם בעלה מכות. אז מה עושים? ואז הוא היה חכם. הוא אמר לה, תשמעי, אני עם היהלומים האלה, אני לא מתעסק עם זה. אני לא יודע איך מתעסקים עם זה, אבל יש לי אח שיש לו חנות יהלומים בצד השני של העיר, בתל אביב שמה, תלכי אליו, הוא יקנה ממך את הטבעת, אני לא מתעסק עם זה. טוב, אין בעיה. היא הולכת אליו, הוא ישר מתקשר אליו, אומר לה, שמע, תבוא אליך עכשיו אישה, אוי ואבוי, אם אתה תגיד לה משהו, אוי ואבוי, מה שיש תיתן לה, אין בעיה. טוב, היא מגיעה אליו, ולא פחות ולא יותר, נראה לו את הטבעת, אומר, זה טבעת, עולה הרבה כסף, וזה מסתכל, מוציא לה 50,000 שקל, נותן לה. היא לא יודעת כלום. היא מגיעה לבית, בעלה כבר זהו, בטוח שעכשיו מתחילים מכות. היא מוציאה לו כסף, התעלף, בעלה התעלף. הוא אומר לה, יכול להיות? מ5 שקל, איך יכול להיות? איך יכול להיות? והתחיל לשאול אותה שאלות, מי נתן לך, מה נתן לך, זה. הוא לא רצה לגלות לה. אמרה לו, אני הלכתי לזה וזה, הלך אליו. אמר לו, תשתוק, אל תגיד לאף אחד. ונתן לה 50,000 שקל. אתם מבינים מה זה הדבר הזה? איזה כוח יש לבן אדם. אבל אתם חושבים שהוא הפסיד, תדעו לכם, ממצוות לא מפסידים. אחרי שבוע אחרי, בא אליו אדם מאמריקה, עשיר, אמר לו, יש לי חברת הייטק במנהטן. אתם יודעים מה זה מנהטן? עיר העסקים של העולם. יש לי שם חברת הייטק, כל עובד שם בחברה מרוויח $50,000 בחודש, ואני רוצה לתת להם מתנה, הם עובדים טוב, אני רוצה לתת לכל אחד מתנת טבעת יהלום. שמעתי שאתה זה, אני רוצה לקנות לך 100 טבעות יהלום. אתם יודעים כמה הוא הרוויח? $500,000 על 50,000 שקל. זה היה משתלם. בן אדם ממצווה לא מפסיד שום דבר, תדעו לכם. dầu thua cái làm lại cho nên là dầu thua bằng sợ na kiểu cái làm lại dầu thua cái bằng sợ cho chia sót ngay rồi dầu cái gì cho vì thế cùng xóm ni không chia tao bảo lúc khác cùng xóm ni xuống xe ấy diamond ring cái bộ luôn thấy chứ bắn tại ấy thế nên là vâng tập cùng xóm ni không thông ta cho anh cùng xóm ni xuống xe cùng xóm ni rất là hay bảo lúc khác cha này hơn cha không khăng lên ta gì này thấy nào không ta cho chỉ đây đinh rẻ số mấy hơn rồi chứ sao kia là kia đam kia là chỉ nuôi chạy chạy này không chỉ kia này ta này hết nào là ấy cùng xóm ni mà sang à diamond ring này cho bị chứ
chichu kazu de he zo in ka ting asuma chu tai cha pai jinei do sa de hi wai khat pa hi pai nei ta ha ka po do de de ta ti za wa lai ta za he di ta hi la I ka lo ta wala khat na he na zo thei lo hi ding hi ngai lu ta mi mata na kha be su na ki cho be su na zo ding ai thei ta pan pan ngai chu a khat no lo nei pe sa ke ya hi tan ka no ka lo ding ka ta pa ni ka zo lo ding hey ha ta no e pite tai dukana chi ai ta cha dukana it's hi ti sa da ga zo do ding ai ka chi ai ta aga chi re khat pai nei ta ro inai ta wa pi pia bol tam te lim sim to I ta mi thilonga wa he no yom ki pu sa nga kho zai ta zo ma he ai le hen a chai na he khat noi ka chi ta ga lung ta ga lung a dukana chu a sei chu chi hi lung set ta in evet pin na ka cha pa ka sin nei do sa ding hi ka zo do no me a ti ai chu a ve na le mi chwa chi a dukan nei pa he cha ding ai do glass a hi cha no do ka sen ta dik ta khat nei hi ai chu biasa rung ke la hi hi azu dinga hunga hi ale aji nei ta hunga hi na le mo hung lo de hi agya lai ta haya ko nan mu ang chi ku jem hi bolan ho pitu ma ham ti kadun biasa o chi ong kum som ni masanga chu ka si pan e ngai lut ta man tam ta sang som nga je na ina cho pi hi tu ai man zat di tam nen pin na khatapa khatuna dinga hi in adang ka ne han poi chi ka ne hi in khatapa khatuna dinga ka su do go de het pana hi pia ge lai tof che het ni damas penta diamond a kisim khut je mo ken het na ka nei poi langa khun chi ne khoi ga chi be re chun e chi kho ki chai na rang thima khu dukan khat on ve ta la ho ka soi pan na to hi na ama khun diamond ho zo ji a zo ji ama a ho ta se ama sum pu be na hi chi nang lai na khoi chi ti ai la hin tof ki pa se la ma hai chi ta chu a chi la pat pon hai ko la bo lai taตัวให้หนูไม่ขัดกันสวนดิ้งได้มันเรื่องกันจอยดิ้งอิมมาจาน่าใส่เทเราดิ้งอ่ะใส่แล้วเราจะนับปีเองดีเหี้ยที่สุดอ่ะนับปีลงอย่างเงี้ยมันลงนักสาวเราได้ตีเบย์กันอ่ะแล้วขัดไปเอาไปแล้วเราไม่นู้จีกับลุงตาอ่ะปีเลยว้าหนูดิ้งมันตั้งตายด้วยจะปีนั่นสังสมกันแต่กังจะละสุดอ่ะปีไอ้ตานั่นแหละอ่ะปีอ่ะขัดน้องเก็บปะเสร็จละอินหลังกันจุดตาnaจะปาจนบาลตินจานำขายมีเยอะที่คนรวยได้ที่สบายมาเล่นไปอีน้องหลุนจูก็น้องกิ๊กกิ้วจูหาเด็กไหนดีจะไหนจูเฮ้ยเทียมว่าก็หันเลยจีน้องฮิตาไว้ที่มิลดีจะไหนตาจูอ่ะเฟซสมันจอยตัวคิดตั้งสบายสิอีที่ตอนนี้เขาอยากกูน้องสมนั่นละเฮ้ยที่ก็กระสุนตัวตั้งสบายเลยไงจูบอกว่าเสียมิจะดีแค่จูเขาอยากนั่นละนะคนน่ะชอบปีน่ะที่หลายๆคนน่ะที่สิมีปาจนไหนชอบปีเฮ้ยกันให้พยาอิติดานาที่กราสบูโจอิติดานาที่สนโจยังห้ามเถอะก็ให้ไหนที่จันเกี่ยวลังกี่ละอิติต่อบารุขเชมอินนงกี่ละตาจ้ะนี่มินสลัมบายนาดิงากินอะบัวปะเทียนนาดิงลงเทียนเซลานั่นแหละปะเทียนนาดิงามิตซาดิงาก็แค่เปียตัวอะไรมังไงเราไปไอ้จ้ะสิไปยังจ้ะมังตเราตัวไงตาจ้ะเฮลังาสุมเปปาจ้ะอิติตาอามาเฮอเมริกาคอมพานีเรียนตาตรงขัดนะเฮไอ้จ้ะไอ้น่ะเฮอะบอสปาเฮที่ใส่ได้ว่าคอมพานีน่ะตัวเราไว้จะนำขัดยำหลวดถึงพันไหนกี่ป่าเบ็ดซ่าน่ะจ่าละอ่ะบ่นั่นน่ะตรงโยสิเฮไดมอนด์ริงตาสังจ้าจูดอลลาร์สังสองงามันเจ๊ให้จ้ะเฮ้ยที่ว่าก็หอบไปดิ้งหิตยาให้เสร็จไอ้หินละไอ้ที่มีป่าวังจูก็ลงอะไรดีเสร็จนี่น่ะมาจูงาวังจะขัดที่ริงหัวจูจะขัดกับไปดิ้งหิตยาที่บอสป่ะจะเวย์โซมาตรงใจกันใช่ไหมเวย์จะขัดน่ะตรงใจกันเฮ้ยที่ว่าจะมีขั้นมิตรสวะเนี่ยจ้ะมิตรสวะพอละกูนะมังไงหิมป่วยเฮ้ยที่ว่ามังไงหิมป่วยยาจูשזה הפעם הזה. אני רק אסיים ואגיד לכם שמה שאנחנו צריכים לדעת, שאדם צריך לדעת שכל דבר שהוא עושה הוא חשוב מאוד בשמיים. יש הרבה אנשים אומרים, או שאני גוי או יהודי, אין צבע באמצע, אפור, או שחור או לבן, זה לא נכון. אדם לא צריך להסתכל ככה. כל מצווה הכי קטנה שאדם עושה, עזרת ליהודי, עשית חסד, קראת שורה אחת בהלכה, התפללת, הנחת תפילין, זה חשוב מאוד מאוד בשמיים. ולכן כל בן אדם יחשוב לעצמו מה הוא יכול לעשות, איזה מצווה. הוא יקום בבוקר, הוא יגיד לעצמו כל בוקר, איזה מצווה אני יכול לקחת עכשיו לעילוי נשמת הנפטרת. שזה יהיה הזכות שלה בעזרת השם, אמן כן יהיה רצון. אמן. חצה ילדים, חצה איתי,
hết được cho Yemin ilung gel da ma pi gel vai tora ka zil dam ka zil lo le ke cái số đi có phải không khana ka chi lo le khana ka chi đi khana ka chi lo le khana ka chi đi apa ki le phatau pe de a se ke gel di chu chi gel hoi lo ta hi e di bola sadik hi le sadik to pe ave khi ngali sadik hi lo wa le ni noi pe na hi la di ita bang gel lo di hi e di a hi la pi hai chimala ala a chu sadik kahi god din kahi zo ta lawa le fa khot ka bol kham kham mitzwa neu cha cha po be sha ma kha ka zil do the cham kham kham na le ka zo chana ka pan ding hi hi su ge the nga ye ti ya tu ni khwa la hung ki su khom mo an ha ga do sang ya pi bol the he i bol the pen ta chu mitzwa khat na le iki ge al diu pham ka bol the mitzwa ama ha ga do sang ya hi chi a chu hung ki ge te wa ku na chu mun la ku na tai su khom le wa ha ga do sang ya mitzwa i bol the yo si bol la ku na chu chung lang ama dom te ram se lang ki zo te ding pan hi na zu ken lang e ku ken בעזרת השם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.